גם שמת... מה נייטמר? מה אתה טעות? אי אפשר בכלל לעשות נייטמר. או שרק לירון מקליט. אני מקליט. אבל אתה מקליט עם מצלמות כמו לירון? בסדר? בסדר? הוא לא זוכר איך לעשות את זה, אז כאילו... מה לא זוכר? מה יש פה לזכור? לירון זה מה עשה. שהוא אמר. אבל לירון... אני יכול, אני פשוט לא רוצה. תעשה. לא, כן, מה אוקיי. אתה שם לנו? תקליט, איזה לא, מפה זה אתה ייתן שם לנו? לא נגע. קיל? מה זה ייתן לנו אחי ההקלטה שלך? פשוט לי את הזין. זה בא סוקה, זה בא. אחי, זה בא תעשה להכין את לי הבלבל את שלי. השירים וזהו. מה בדקה? בוא נראה רגע טסט וידאו. מה שרואים טוב. וליאור, תעשה בבקשה שלא ישמעו אותך כמו ב... רגע, אני בודק דקה אם אני נשמעת אותה. החלפתי את החוייה הזאת. When I play Devour אני החלפתי את למיקרופון שלי, אני מקווה the שזה יהיה monster. טוב, שמע. here or אני לא יודע מה להגיד. voices. מה שכן, רואים אתכם בסדר. וואלה, צריך צריך ללכת. צריך להגדיל קצת את דודי. נפל לו מחר. לא. אגב, המאנסטר, ככה נראה לי. the AI mainly reacts to things like seeing you, lying of sight, being close to you, אני לא צריך its להגדיל דודי, patrol זה and המצלמה של hunting דודי behavior, ככה. the game become more difficult as you זהו, progress יאללה. to the ritual. טק. נעשה טסט וידאו. אגב, כן. so מה? if you're hiding in a closet or whispering, don't move, or panicking and yelling, the monster won't hear your actual voice. אז זה לא משנה מה תעשה, אחי, תהרוג אותך גם ככה. מה שומע? בסדר. בסדר. זה לא כמו באוטלס שהם שומעים, אחי. פה זה אתה מת, אחי, וזהו. אני עוד לא שם מרקתה, כן? אני עושה טסט וידאו כאילו. מתחילים יד בוא, אנחנו עושים כשאנחנו מזיזים את העכבר. אתם מוכנים לשים כבר רדי. כן. טוב, אני מתחיל. למה שמת פלייק? אני ליטרלי חיכי. California, USA. After banishing the goat demon, Azazel, from cult leader Ana Puerta, Molly Jackson was committed to a secret psychiatric That's who hospital, escaped, deep suffering manic delusions. אני לא בטוח שיוטיוב יאשר את זה, שמע. תעלה את זה לפרייבט, יא גמור. אתה לא שולח את זה לך. טוב. בואו נאסוף מדקיטים, נשים את זה בבייסמנט, שומעים? יודע, בואו בלאט נאסוף. לקרוס. בואו נאסוף מדקיטים, נשים אותם בבייסמנט. אני רוצה לראות מי יפחד ראשון מאיתנו, אני או אנטו. ביי, קפצה לי כזה חזקות מה שמעתם? ששת בתחתונים. אתם שמעתם? פידרס, בלאט. תן לך. הופה, עכבר. או, עכברצ'י. קחו את המתקי. קחו את זה גם, הנה. יש עליהם. וזהו, שם. מה לשאול? בלאט. ציפיון. לך מפתח. לכו תביאו אותם. אוי, מה? בלאט. I'm בתקה. המפתח זה איפה שהאוטיסט. אוי אוי אוי. למה בטופסט? תראו לי, על זה, למה יש פה מעלית? מה זה, מה, אני אכנס לזה שאתה מקבל? זהו? סגור שם, סגור. הנה, זה פה, זה פה. אוי. אוי, לקחתי את המפתח. I'm coming. מה אני רואה? I'm coming. מה קרה? לא יודע, מה לירון קרה? הפחיד אותי, אחי, הוא פשוט עמד שם. The fuck? אחי, הוא פשוט עמד. מה, יא בן שרמוט. I'm about to bust. You were about to cancel my ass. מה זה? עכברים. מה זה יד? אאו. סקר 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 סקר. Стоечка. И узит. Сколько филзов, как там
זונה שלי. לא, רגע. רגע, היינו היינו צריכים... שמע, בתכלס היינו יכולים לעשות דברים אחרים. אומייגאד, המבט סתם שחררנו אותה, אחי. וואלה, סתם שחררנו אותה, אחי. אחי, וואלה, סתם שחררנו, נודה. אחי, עשינו לה שחרור אני מהיר. מקווה שהמיקרופון שלי יהיה בסדר, כי אני החלפתי אותו בהגדרות. המיקרופון שלי. אחי, גם חשוך עכשיו. לפני זה לא היה חשוך. חשוך. כבר הם יוצאים, הגייזר לא. מה אנחנו צריכים? אנחנו צריכים אוכל. אוכל ועכברים. קחו הכל, קחו הכל. בוא ניקח הכל פשוט. יאללה, אני מביא. את הכל, כל דבר. I'm coming in your mouth, I'm שימו coming. הכל פה פשוט. כל דבר שאתה... בליאק. תעשו סיבוב בכל המפה, אחי. תחפשו דברים, תשימו את זה שם. המבטוקה. המבט הבא. הנה מפתח. וורדנס בית. וורדנס בית. מה אני שומע? זה אתה, יא. זה אתה. מי גומר שם? אחלה. זה צועק. שהשחקן שלך צועק. למה אני גמרתי הרגע, אחי? מה אני שמעתי שם? זהו, רציתי לאכול זום בראש של מישהו, אחי. זה I want to eat some burrito. מה אתה קשור לזה, דודי? Yeah. Nope. יש לי למטה, אתה רואה. Ah, לא, here. מה אחי? I look at this. Put this dick in your mouth. למה אני בכלל אומר את זה? כאילו, holy fuck. בוא תעזור לי, אדם, יש פה עוד דברים. יש שם אוכל? בואו, קחו מפה זה פה, דברים. זה פה. יש פה פיוז. המבטוקה. לקחתי פיוז. בליאק, קחו ברו הכל, לקח אחי, לי את הכל הפיוז. יש גנב לי את הפיוז. כבר נשמע כאילו, זה שמור בטעות. חוניה הזאת. עכשיו, ביץ' אס. לא למעלה. מה אני שומע? לא, זה פשוט גיל עם האוטיזם שלו. האוטיזם שלי. בוא נשומע אותו, אתה גונן. עליו. מישהו צריך בטריה על קבלן. קח בטריקה. לא, יש לי. מה אתה שומע? איך אני רוצה... אחי, אתה ראית כמה זבובים יש שם? שם מלא. אני רוצה את זה ב-VR, לא יודע. בוא, תסתכל, תשמע כמה זבובים, אחי. אחי, כל העולם פה יצא. אבל צריך לרכז את זה. אתה נכנס עם הזין, יצא. אני עושה באיזה קפיצה פה יש... כבר מת. יא יפה! שרובד שהיה שם זומבי ניגה. חויה זה במה זה הזבובים יש פה? מה הקטע שאני בלבניה הזאת בלי המצלמה יש של עוד, אחי? המזדיין הזה? איפה היא נמצאת אחי? היא כאילו נעלמה. הוא דלבן, אחי. בואו למעלה. שתיעלם נחוי. לא, זה גם ככה. כן, בוא נלך למעלה דווקא. נראה לי גם פה יש דברים. לא, היינו פה אבל הרגע. כן, אבל יכול להיות עדיין נשארנו. לא, לא נשארנו. לקחנו הכל, אחי. אחי, כל דבר. עשינו פה דבר להכל. אחי, אכלנו את כל המפה הזאת. חוץ מלמעלה פה. נראה לי יש לי מפה. יש לי...
מפתח? والله win-win situation. זה לא לשם. Блядь, понимаете? יש לי שתי מפתחות איזשהו. מה יש לאדם? צורה, כן? טוב, אחי, שתצא היא תקועה. נח- היא לא, תקועה, לא, ניצחנו. ממנה. ניצחנו. היא תקועה. היא תשלח. אל תסתכלו עלינו יותר מדי, זה חוק. אחי, היא זונה שלי, כן, כן, כן. מצאתי מפתח למטה. בואו איתי, בואו איתי. נייס, וואלה אחי, אתה מקבל PTSD, אני לא יודע מה יש לך. זה מתי שאני לוקח מפתח. זה לי גומר. יותר גרוע מזומבי במיינקראפט. בואו כמה תיקחו אוכל, מכל. וואו, כמה, יש שם מלא וואי אוכל. בלייד! יש שם מלא אוכל. לא, זה לא. ואני לא הבנתי איפה היא, אחי. אני גם לא הבנתי איפה היא, אני כזה, היינו בכל המפות, כאילו, בכל המקום, איפה היא כבר נמצאת? מה אתה דפוק, אחי? אוי יא. כל העולם לקח. אני תדעו חושב... דודי, תדע שבמפה הבאה אתה לא תוכל. אדם מלמעלה, אבל היא תקועה בזה. כן, דוד, במפה הבאה אתה לא תקוע תוכל. בתקשורת. כי הספיידרים לוקחים את זה. את הדברים שלנו. אחי, הם גונבים את זה, הם גונבים את זה. הם יכולים גם לגנוב אותך. אני שומע ידבה. כן, אני אומר, זה נהיה יותר ויותר קשה. הם יכולים לגנוב אותך. הוא ידבה מה אני בעת. אלוהים אחי במשחק. הם יכולים לגנוב אותך. אין מה לעשות, אחי, אתה צריך להתרגל. יש פה עכבר, בוא ניקח. יש שם כבר עכבר, פאק. אני כבר אומר ששלושה אנשים המציאו כבר עכבר. כאילו שיהיה להם עכבר. לקחתם הכל מכל הקומות? זהו, זה מה שהיה. לירון, דוד, לקחת הכל מכל הקומות? תוסר? יש בו עכבר, תשמע, אמרתי לפני. לא, אתה לא! אני כן. אחי, בריקורדינג זה לא. וואלה, אדם אמר לפניך, הייתי אומר. הנה. וואלה, זה מה שאני אומר, האוטיסט הזה לא מקשיב, אחי. הכל טוב, דודי. רגע, דודי, פשוט הכל לא טוב. בלי לא שומעים אתכם אבל מה? אחי, כזה חלש. למה הרמת את זה, יא אוטיסט אחד? דודי, הכל טוב, אמרת את זה לפני, הכל טוב. אדם, דודי. shut the fuck יש לי up. ריקורדינג. רגע, shut the רגע, fuck יש לי בואו איתי ריקורדינג. למטה, בואו איתי למטה. סבבה שש. Okay. בלוט נוחי. בואו. יודעת No על way. הפנים. בואו איתי למטה. לירון לקח עכבר. אם אני לא טועה, יש פה עכבר חייב להיות פה. אז- לירון לקח. מה, נעשה כבר... יש לי מפתח אם אני לא, בוא נשיג עוד שלוש. קחו לי בר. בוא נשיג פה עוד שלוש. כי יש פה עכבר. חייב יפה, יש לכם אוכל שאתם אומרים את זה? לקחתי ציוד. לא, אני לא יכול לקחתי לקחת ציוד. בטריה כי יש לי עכבר ביד. צא, פוחי. בלעד זה העכבר הזה זה. יעוף מפה. אבל- אדם, לך תביא פלייט, לך תביא. לך. אני אהיה פה. יחזיק אותו. יחזיק אותו. היי. לא, אני לקחתי את הדבר הנכון. God damn. Where is the next? יש צריך פה עכבר, מפתח גם חכה. לשם ממשהו. צריך מפתח גם שמע, לשם. אתם סתומים! אדם. שקט! רגע. שיבוא, לא חשוב. אחי, למה כזה רחוק, יא אוטיסט אחד? פאק, רגע, שיהיה עוד פה. פשוט נכון. תודה רבה שביקרת. הוא וואלה גנה, הוא לא טרח. שייקח, אחי, הוא לוקח, הוא דופק את עצמו את המקום. שימו שומע. עכבר אחד. תחזיק, נו, עכבר. דיבר. אל תגיד לי שהשתחררה משם, אחי. לא נראה לי, יש התקועה. מצב לא, שיש אין לי- סיכוי. יש מצב. שומעים, צריך למצוא עוד מפתח. יש לי מפתח אחד עליי שזה וורדן, תלחצו K. אם אתם לוחצים K אתם רואים איזה מפתחות אין לי יש. שום מפתחות. יש וור. לא, לא. תפח הוא עניין. אתה זה לוחץ K זה מראה לך כלום? זה מראה לי, לא, יש לך את המפתח. טוב, הלכתי אבל זה לשים. מראה שלך שיש וורדן בדרום? זה מראה אין לך לי בלבן? מפתח. אבל זה מראה לך לא. בלבן? לא. וורדן בדרום? לא מראה לי כלום, אחי. אין לי מפתח, אין לי לי יש כלום. לו מפתח הזה. לך יש לו מפתח. בדרום של וורדן. די, קצת אם לא יוצאים היום. שמתי. אדם תביא פיוז. 2 אפילו. תביאו 2 פיוז. לא אנחנו שמים את הפיוז כבר למטה. שעה טובה. בוא כבר ניקח את כל הפיוז למטה.
הפיוז למטה, אנחנו צריכים את זה למעלה. נכון? בסדר? כן. זהו, אנחנו צריכים לשים את הפיוז פה, אז תזרוק את הפיוז ברצפה. כאילו, הלו, תקשיבו, מה? היא עדיין תקועה. כאילו, היא שומע. עדיין שם, אני בדקתי. דוד, היא עדיין שומע? שם. נכון איפה שהיא נמצאת? יש לי את המפתח לשם. זה ה-Warden's bedroom, וצריך עוד מפתח ללמטה גם. אז יכול להיות שזה יש שם אתה אומר? מפתח. אז זה תביאו את כל הפיוזים למטה, תביאו את כל הפיוזים למטה. אני אומר בואו ננסה לפתוח. כן, סבבה, טוב. אדם, נלך אל כולם. תשרוף עדיין, אל תשרוף עדיין. אנחנו לקחת הולכים פיוז? לפתוח למעלה. בואו נוריד בוא, פיוזים. בוא. בוא נוריד. אני לא יכול, אני מחזיק את סבבה, האחור. לירון, לך תוריד פיוזים. לירון? מה, נזרוק אותו פה? לא, אבל זה תוריד. בגלל שלא יכולים. לא, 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 אל תזרוק, אל תזרוק. יש לכם פה עוד בוא פיוז. שים פה פיוז. אדם. בוא נשים פה. קרוב לחוי. אחי, צריך 10 סך הכל. יש פה כבר כמה? 1, 2, 4? 3, 4. 5. יש עוד אחד. עוד 4, עוד 4. יש למעלה עוד, ראיתי. אחי, יש איזה 200 שם. שם דחויה. מעולה. זה לא יום שאני שהזמנו אותה גם. וואלה, נראה לי מוצלחנו. לך תדע, אולי עכשיו אנחנו לא בטוח. לא, לא, אין לי כוח. צ'אלנג' הבא. לא, אחי. אני רוצה שטות? Ничего. לא, זה לא. אתה אומר? כן, הנה, זהו, אדם... יש שם עוד אחד, יש שם עוד אחד, יש שם עוד אחד. זהו, בואו, זהו, בואו, יש יש 10. פה עוד לא צריך. מדקיט ופיוז. תביאו את זה. 10. טוב, יאללה, בוא תביאו נתחיל. את זה. רגע, מה בסדר? אני אקח את הבלט. ניגה. מה אמר להביא? מדקיט? מדקיטים, כן. רגע, פה. אני שומע. איזה תחת יש לך. Я твой рот ебал. Я шел в твой рот шатал, трак. Я твой рот ебал. זה לא שאין, סתם אין קצת. אתה לא מאזינים מקסיקים או משהו? ניגה. אני מראה לך יצא. או, לא, כמו איחוי. בוא, זה לא שם, גיל. זה לא שם. זה נראה לי כן שם, אחי. לא, לא. זה לא אותו המקום, זה לא אותו המקום. אני לא רוצה שתתפוס אותנו מאחור, אתה אומר. היא עדיין פה אומרת. היא לא פה! היא לא פה! מה זאת אומרת היא לא פה? היא לא פה, אחי. היא לא פה. היא לא פה. אנחנו קוקט. זהו, התחלנו יד בה, זהו. זהו, ידע. וואלה אין פה כלום, יד בה. כלום? וואלה, התחלנו משהו. ויש לי עוד מפתח, שומעים? לא, סתכל טוב אחי, אין שום סיכוי שאין פה כלום. רגע. תקוע מחוץ למפה. שומעים? צריך עוד מפתח. יש עליי מפתח וצריך עוד מפתח. יכול להיות שמישהו פה זימבר את עצמנו. זימבר אותנו. רגע. יאללה בואו, נו. סתם בזבז את עצמו. אין שם כלום. מי זה הגיי הזה? Да, блядь. Что с того, блядь? יכול להיות אנחנו לא ראינו אותו. הנה, לירון למטה, לירון למטה. איפה שהבייסמנט. לירון איפה שהבייסמנט, אחי. תמיד בבייסמנט. זיינתי. לירון, איזה נחו. מה, יפחיד אותך? את מי הפחדת? את גיל. זה גיי. אדום. גיי. תשמע, זה כזה טוב.
כזה כן. ידוע, אני כזה, מתי הם יגיעו אליי? טוב, בוא, מתי שהמשתתף תעשה לך את זה, אחר כך נדבר עליך, כאילו לירון. אדם! זה יקרה כן. בכל מקרה. נראה את זה בסרט. איפה, אני רואה אותו קופץ מהכיסא, אחי. לירון, אין לך פוקוס. המצלמה שלה אין לה בדיוק. פוקוס. בלאס, היא פה! היא פה! בלאס, היא פה! שוך. מה פה? היא פה, דודי! היא פה! אני בא, אני בא. היא פה! איפה? ליטרלי פה! איפה? היא רגע פה איתה. שומע. מה עשיתם? שישתחרר. הנה, היא פה! שומעים. שומע? פה. לירון, חסר גיל, עוד גיל, היא מפתח, פה. צריך איסט דורם, צריך איסט דורם אוי, קי, בלאד. וצריך את הלמטה גם. היא פה ולי גם. יש עוד בלאד. מפתח שעוד לא פתחנו. איזה יש לך? וורדנס? וורדנס בדרום, וצריך איסט דורם, וצריך בואו עוד אחד נחפש. למטה. בואו נחפש ביחד את הוורדנס. למטה, כן. נהיה לי עוד פעם ימוש. לא, לא למטה, לא למטה. הוורדנס לא למטה. למה זה אומר שיש לי... קונק כזה? בואו נחפש ביחד, אחי. שיהיו 2-2, אדם בוא איתי, אדם בוא איתי. בוא איתי, אני מאחוריך. נו. בוא איתי. בוא נחפש. איזה נודים ידבן, יודע גם תחלץ. קיצור, צריך נחוי. עשינו סיבוב. בואו... הופה נחוי, צ'רלי צ'ופלין בלט ידבן. ראית? צ'רלי צ'ופלין. הוא לג'נדרי פה, נו, פוקידון. לא פוקידון, איך קוראים לו בלט? אלכסנדר מוקידון? כן, אלכסנדר מוקדון. איפה? הנה בלט. הנה. כן. לא, לא, זה לא. זה לא. צ'רלי צ'ופלין. לא יודע איזה חוי סוס הזה. יכול להיות לא, שזה... זה לא באמת צ'רלי צ'ופלין. בוא אבל נלך פופולי. למעלה לפה, כי יש פה עוד מקום יאללה, שלא בוא. היינו. בוא. יש מדקיט למעלה מעלה. נראה לי אפשר לעלות. מה אני שומע? חשבתי פה בלט. לא להתחפש מתחת למיטה? אני לא חושב שזה מתחת למיטה, אחי. זה מתחת טוב, בוא למיטה, נמשיך. זה קצת next level shit, אחי. וואלה כן. אולי פה? איפה מדקיט? קשקי. אני אקח. אני לקחתי מדקיט. יש לך משהו ביד? יש לי פיוז. יש פה עוד פיוז. אוכל הפיוז הזה. לא צריך פיוזים יותר. יש לנו מספיק. אין פה כלום, אחי. בוא נמשיך. בוא נמשיך למסדרון שם. בוא. בחדר ההוא. או, הנה, אנחנו צריכים איסט. בלעד. דורם. אין פה כלום. אבל. מתכנן, תגיד. שומעים? יש לכם דרום קי? דרום קי? יש לכם... דורם קי יש לכם? כן, כן, איפה אתם? בוא איפה איתי, אתם? בוא איתי, בוא איתי, בואו בוא איתי, תעלה, בוא איתי. תעלו. אז אולי זה שם. תעלו, יש פה זה בטוח שם, כי אין מקום. שמע, הבית הזה ענק מדי. פה, פתח. בלק, מה עם הפוקוס של לא, זה המצלמה? איסט דורם, יש לי... מה יש לך? יש לי בדרום וורדנס. וורדנס בדרום. לירון, לך אז יש. איפה בורד ווטס בטור? הנהר איפה אחר הזה? זה לא נמצא ליד האופיס של המור? אני באמת לא יודע. בוא נשנה לחדר של וורדן. בוא לא וורדן. אני לא יודע איפה זה, אחי. איפה הוורדן? לא רגע פתחנו את זה? שכאילו מגיע אור, לא, זה הדורם, ואז אחי. כאילו האור נעלם, אז המצלמה... אז אולי בגלל זה. אתה צריך אור על הפנים. תתקרב עוד נראה לי למסך או משהו, לא יודע. איך אני אתקרב עוד למסך? יש פה קלוץ. נייס. אני חושב שזה למטה. כאילו, באמת. תשמע, אני באמת, אני חיפשתי פה בכל המפה, אחי. ואני... עכשיו זה יש... עכשיו יש פוקוס. זה זז בעצמו. זה הנה, הנה. איפשהו למטה, אני חושב. לא יודע. נו, תעשה עליי אור עכשיו. הנה! מה זה המקום הזה, אחי? יש לי טריטמנט רום. הנה, המפתח פה. אני רואה את זה דרך הקיר, אחי. יש לי את החרא הזה. יש לי את הטריטמנט רום. ולאט או, פיוז. בר, יש לי
תמשו אוכל? רגע, אין מה- לכם את מה זה זה? כי זה בלק מהטלפון, יא... שומעים? יש פה פאק. עכבר. אני הולך רגע לבייסמנט, פאק! למה סגרתם אותנו? רציתי לסגור לא, אותו, דיביל. בלק. אני רציתי לסגור אותו, אבל לא הספקתי. אין שום דבר חוץ זה. מהעכבר המזדיין הזה. כן. היא פה, היא טוב, בוא מתקרבת, ניפול שומעים? פה. היא מתקרבת לפה. המתקרבת, איפה היא? איפה היא? אני בולרייט! לקחתי פלייט, אני עולה לקחת את ה... זה למעלה. היא פה בתוך החדר. תעזוב אותה, אחי. טוב, יאללה. זה לבינתיים. מישהו מצא מקום שקוראים לזה טריטמנט רום? או, הנה עכברים. לא. טריטמנט רום. זה למטה, אדם, זה למטה. תראה לי. זה למטה, בוא איתי. בוא. בוא איתי למטה. כאילו הכי למטה? לא בייסמנט. לא לבייסמנט. כן, כן, בוא. לא מפה. זה איפשהו שם, ישר שמאלה, כן. כן, זה מפה איפשהו. זוכר. כן, הנה זה פה. אחי, אני תמיד נתקרן במשהו. ויש עוד אחד שצריך איסדור גם צריך. איסטורם. יכול להיות שזה בצד השני שם, בשמאלה. נראה לי זה מפה, כאילו דרך הדלת כנראה הזאת שכן. בטוח יש פה מפתח איפשהו. טריטמנט רום. זה פה. קח את זה. השולטי נחוי גם כן עצר. יש פה מפתח? יש פה עכבר בלב. אבל יש פה עכבר. יש פה קלוץ גם. נייס. אין פה מפתח? אז איפה אפשר להשיג את המפתח הזה? נראה באיסט רום הזה שאמרת. סגור אחריך. הוא יצא, בלט. בלט. זה טוב, גאה. עזוב אותו פה שיהיה. שילך לשם, זהו, עזוב אותו. צריך לשאול... אדם, אולי אחד מהם לקחו את המפתח שילחצו K. לי יש את המפתח, מה אני רואה? תחזור אחורה בזמן, אחי. לי יש את המפתח, תשמע. בוא אדם, יש לי את המפתח. כן, כן, כן. יכול להיות אני שאיכשהו בדקתי, יש. משהו לחצת בתור. עכשיו, כן, עכשיו כנראה הרמתי. שומעים? שומעים? יש שם עוד עכבר. אני הולך למה לפתוח זה? את הנה, האיסטור. לירון. אני יש לי, הולך יש לי, לפתוח יש את לי. האיסטור. לירון הולך. בוא אבל אל איתי, תלך. אדם. זה הכי למעלה, נכון? זה הכי למעלה, כביכול. אני כבר לא זוכר. אני מאמין שכן. פאק, אני לא זוכר כבר. רגע, אני בא איתכם. לא, זה לא אנחנו פה. הכי למעלה. יכול להיות בצד השני פה. אתה זוכר איפה האיסטור? איסטורם, אני לא הנה, נראה לי זה שהייתי פה, זה איתך. פה, זה. הנה. יש פה נראה לי עוד עכבר. הנה, יש פה עכבר. תיקחו, יש תיקחו, פה עוד... קח את זה, שם, אדם. קח. יש פה אוכל הנה, גם, תיקחו מלא אוכל. שיבוא לפה. הוא תפס. לא תפסתי. איזה בן זונה, הוא הלך יותר אחורה. טוב, בסדר. בסדר, פוחוי. שיבוא, עזוב, שיבוא. יש לנו פה וואלה, יש שתי פה מלא מתים. דברים, אחי. טוב, אני אקח את יש פה העכבר. מלא דברים. יש לי עכבר עליי? מספיק. לירון, אתה פה, לירון. היא פה! הנה, היא בקומה 2. אדם, למה לא רואים אותך, אחי? לא יודע, אני בלק ריי, אני אדם פרנסיס, אחי. יאללה, חלאס, אחי, חלאס. אחי, צריך לחזור לפה. לירון. בוא שנשאיר את זה פה בשלב. לירון, מה עשית, ידע? מה קרה? תשתיק, מן, תעשה. תשתיק. דוד, תשתיק. שים אחי, טיפ, למה- זהו, אחי. יאללה, בוא, יש זה פה עוד נתעסק. עכבר. יש פה עוד עכבר. עוד עכבר. דודי. עוד עכבר, עוד עכבר. אני בא, מה? יש שם עוד עכבר, אחי. ויש לו עכבר אה, בראש. יש עליי עכבר, אחי. עזבו אותו, עזבו. מה היא פה? יש לנו עכברים. זה מה שאני אומר, היא פה, כן. היא פה, צמוד. נחוי בעת. יש לי עכבר. איך אנחנו נעוף מפה? זה הדרך היחידה, נחוי. הנה, אני לוקח זה, אותו. חכה, תן לה... אני לוקח אותו. מה אני רואה? היא מהירה, אחי. מה היא עושה, אחי? היא תהרוג אותי? אני לא יודע, גיל. אל תעבור, אל תנסה. אתם חושבים היא תהרוג אותי? אם- כן, היא באה לך. כן, היא באה לך. תהרוג אותך. גם אם היא איטית, אחי, תהרוג. טוב, רק שנייה, יש לי כולנו עכברים, נכון? אז למה שאנחנו נעשה את זה? אנחנו צריכים שאחד יפעיל את זה, או שלא. אבל זה מטומטם. רגע, העכבר שהיה שאחד- שם, לקחת אותו? לירון. העכבר שהיה שם. לירון לקח, לקחתי, אמרתי שלקחתי. טוב, בואו טוב, נסוף, טוב. בואו נסוף, לירון, בואו נסוף. אבל זה מטומטם הכל טוב שלקחנו עם כולנו הזה? את העכברים. כי זה סתם בזבוז של אוכל עכשיו. אה, מה אני רואה, אחי? אתה בטוח שזה בזבוז אוכל שם? אני יש שם ראיתי. מלא אוכל.
יש שם יותר מדי אנחנו דברים. צריכים להתחיל את זה, אבל יש לנו עכבר אידיוט פה. אני מתחיל. שאחד יצטרך. טוב, אני אומר, לא הייתה אמורה להיות בעיה. כבר תקרן המהיר. תשים את הפיוז, תשים את הפיוז. עוד אחד אתם צורפים. עדיף כבר, היא תעשה אותו מסתם. לא יודע, כולם שומע? אתם רוצים? את כולם? דודי. עוד. שמעת מה אני אמרתי? כאילו הדיסקוט זה לא די, אמור. זה לא כזה משנה, כי גם ככה צריך עוד 4. בוא נשרוף הכל כבר. בוא נו נשרוף יאללה ציר בוא סיר. נשרוף הכל. בוא כבר נשרוף. אתה רצית אקשן, הוא רצה אקשן. דודי, תסתכל אחורה, תסתכל בדלת. היא קרובה, היא קרובה, היא קרובה. אני הולך לקרוא. זרוק, זרוק. היא קרובה, היא ממש קרובה. היא ממש קרובה, אחי. היא יורדת, היא פה, יורדת. היא פה, היא פה, היא פה, היא ממש פה. כן, ממש אנחנו צריכים לעוף מפה כשהיא יורדת. צריך לעוף תסתכלו, איתו. תסתכלו עליה. תסתכלו. לירון, איפה זה מה אתה? שאני לירון? עושה, אחי. איפה לירון, אחי? מה אני רואה, אחי? זוז אחורה, זוז אחורה. לרוץ. רוצו, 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 רוצו. רוצו. אוקיי, זהו, ג'י, אחד מת, אחד מת, אחד מת. שימו למת, אני לוקח מנקין, אני מרים. כן, כן, תתף. אני ארים. זה, היא רצה פה, לא תיגע בך. יאללה, תרים. תרים. אני מרים. למה אני תמיד יאללה, נבהל יאללה. מהחויה תביאו המזדיינת אוכל, הזאת. תביאו אוכל, ונלך. היא עולה למעלה במדרגות. פאק, אבל לקחתי אתם אוכל. השארתם אותי לבד, בוא יא נשים... מסתענים. אנחנו אמרנו רגע, איפה רגע, אתה, אתה רק לא שאחד ענית. ישים. לירון, אתה שומעים, לא אמרתי, היית. שומעים, אני שומעים, אמרתי, שומעים. אני אמרתי, אבא תוקם, אבא שומעים? תוקם, אתם לא שמעתם רק אותי. שאחד ייקח אוכל, כי יש לנו 5, ואם כולנו ניקח אוכל זה יהיה 9. צודק. אז צריך רק אחד בינתיים עדיף. שמתי. אני בסדר, נראה אתה לי, עם מה, האוכל, אני אקח לא? מדקיט אולי? לא. אתה עם האוכל, גיל, לא? כבר הלך, אנחנו הביאו. למה אני עם האוכל? יאללה, לקחתי. מה לקחת? מה יש לי, בלד? גיל. גיל, מה לקחת? גיל ירד. גיל ירד. אומייגודנס. טוב, מה נרד? כן? הוא שורף עוד אחד. אני גם ככה שרפתי, אני בסדר. להיות מלא. היא גם ככה באה להיות אם עצמנית. עוד פעם אני זה שמת, אני... מישהו בדוק ימות פה. מישהו בדוק ימות. בסדר, אבל זה שווה את זה, אחי. זהו, אבל אין... לא יודע, בסדר. כי הבא זה זהו, הבא אנחנו מסיימים. רק תשימו לב מי מת ותשיגו מדקיט מהר. מה, ברור. אנחנו צריכים שאנחנו נלך למעלה כאילו? היא תבוא, היא תבוא, היא אני תבוא, הייתי היא תבוא. פה, דודי, דרך אגב, הייתי פה. חכו, היא תבוא. היא לא תבוא, אחי. מעולה? מה אני אגיד לך? נו דורי, עכשיו, היא פה עכשיו, נותן. או שלא? אני לא שמע, לשם. אבל שמה לה זין, אחי, באמת. בת זונה היא בנה הבלט. יאללה, רצה עכשיו. היא באה. ביי. כן, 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 היא באה, היא באה. תרדו נחוי. היא באה. מה אני רואה? וואי, זה יפה, זונה. זונה. היא באה. תקחו אוכל. היא היא מעלינו. מעלינו, היא היא מעלינו. יורדת נראה לי במדרגות. היא באה, זהו. לא, אוקיי. היא בימין, תרדו. גיל קוק נראה לי. מה, הוא מת? זהו? הכל טוב, ידבה, יש לי אינסטינקטים של דה פלאש יצא. תיקחו אוכל בינתיים. היא באה. אתה בלעד. היא עושה לנו טיזים. אחי, תיקחו אוכל, אחי, תיקחו אוכל. אחד צריך לקחת. באמת זה מפחיד אותי, אחי, כאילו אני גם, אני לא מבין, היא עושה לנו טיזים. נו, אני לא רואה כלום, יא בן זונה. אני שומע אותה בימין, אחי. אני שומע אותה מכל הכיוונים, אחי. אחי, אני שומע אותה כאילו היא מתקרבת. אני שומע אותה מימין, אני ואז מוכן היא לאכול חוזרת תרגיש, לאמצע, שיהיה ואז אמא של הזונה מזיינת אותה מאחור. אני שומע...
וואו, שמע איזה פלשבק. אחורה. אוקיי, אחד מת, ביי ביי. אח שאתה ראית איזה מהירה היא הייתה? פזדה. אני הולך לשם אחי, אני הולך לביתו. מה שמעתי? מה זה היה? זה היה אוטיסט הזה. Come this way. Get No out here. already. נראה לי הלכה, אתם יודעים? שמע איזה מהירה היא הייתה נחוי. יד בא, אני כן. ישר טסתי אחורה. איך היא לא מייצאת? ידיים ברייד. יאללה בוא סוכה, בת זונה בואי. נכון, נזהר. צריך לתפוס, היא צריכה לתפוס משהו. היא הלכה. לך אחורה, דוד, לך אחורה, יא אוטיסט, דודי! אתה מת. אתה מת. אוי! אחורה. הוא מת? אחי, זה לא היה יותר קרוב מזה, כאילו, לא היה יותר קרוב באמת מזה. לא היה יותר קרוב. יש לך מזל אחי, שעצרתי לא אותה. היה יותר קרוב מזה. יש לך מזל שעצרתי אותה, דודי. מת, דודי. אחי, אני לא כבר- היה יותר פאק. אני כבר הייתי באיקון עם מתקי, תשמע. בת זונה היא. זהו, אחי, בוא נמשיך. נראה לי נרגיע. כן, זהו. בטוח. קחו אוכל. ככה אתה אני אוכל. מתקיט. לא, אני לא מתקיט, אני... אני מעיף אותו, אחי. נפלתי אני ממנו. פה, ריי. קיצר, היינו חייבים. כן, באמת אתה היית ברייג' יותר מדי, אבל... הוא אפילו למעלה לקחה אותו. אדם, תיקח את העכבר, תיקח את העכבר. אמת. מלאט. מה אני רואה איזה מהירה היא, אחי? אני בא אליכם. סוכה, אין לנו זה. Да, я люблю сосать член. Это пенис. И на мне жидкая сперма. Я ינאי, שים את זה עוד פעם, ינאי. מה זה? קוואבנגה בלה. אחי, איך ניבלתי לא, את הסאונד הזה, נו. שומע, אחי. Красный флаг, музыка תסתכל животворящая. שיתוף Это אם אתה רוצה, ינאי. אתה יכול לראות. שים את ה... люблю сосать член, янай. Да, я люблю сосать член. Это пенис. И на мне жидкая сперма. Я пидорас. Да, я сосу эти члены. И ты тоже скажи тебе как есть. Могу отсосать члены себе. אני הולך מפה, ינאי, אתה מסתכל שיתוף או שסתם הדלקת? בסדר? מסתכל. ממה נבהלת, דודי? הלו? איזה יוגלו. אדם, ממה דודי נבהל? Съебала нахуй, сука, шмара, блядь, шлюха нахуй, з мого, блядь, з моєї сторони, єбана ти нахуй, гнедана. אני שומע. Бля, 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 бля. אוי, בля. מה אצלו אומר, אחי? שומע, אחי. איפה היא? זה הרג אותי, אחי. אחי, אני לא רוצה לקבל את הג'אמפסקר. אני הולך מפה, בля. שומעים? אחי, לא בא לי לקבל את הג'אמפסקר. אימא'לה, אחי, איך ניבלתי, היא עשתה עליי ספאון פשוט. אימא'לה, היא ידוע. מי תקנה? Да, я люблю сосать член. Да, я люблю сосать. Да, היא תקנות. да, я люблю. למה אני רוקד מול הדלת? ידה, עם יא אישה? לובלו
אני פאקינג טועה. אני אוי, בלעד. הלוזר עשה שומעים? היא מתעצבנת, היא מתעצבנת עדיין. רחיק, דודי! אתה מת. דוד מת, דוד מת. בואי, בואי. סוכר. אחורה! נמפיס. נמפיסון. נו בוס אחוי. אני לא מבין, היא בת שרמוטה. אחי, מה עשיתי לך בנה? הלב שלי על 200 יא בני זונות. רגע, אנחנו היינו צריכים להשאיר עכבר אחי, אחד, אני לא רוצה אחי. לקבל את הג'אמפסקר אבל. וואי, אתה לא מבין איך נפלתי. וואו. שמע דוד. אני קפצתי. אחי, אין לי כוח לקבל את הג'אמפסקר. טוב מה, נהיה גיבורים ומישהו ילך לשם? מה, אני אעצם עיניים נחוי? It's only painful, דודי. It's only pain. ואני מת. בלתי נחוי. נחוי, ידמה, אני לא הולך לקבל את הג'אמפסקר הזה, אחי. ידמה, סומן, לא הורג אותי. קרוב, קרוב! אוי בלעד! אני הולך... קבל את הג'אמפסקר, דודי. אני מרגיש לי דבר. אחי, לך קבל כבר את הג'אמפסקר הזה, מתק אתה. מה אתה אומר לי ככה, ג'יביל? אני אסתכל מאחוריך לעשות את טוב, אני מת, ביי! אחי, לא לקחה אותי, מה אני רואה? מודרו. איזה אותי, מה אני מת, אני מת, ביי! אני מרים אותו. שומעים, תמצאו עכברים בינתיים. בוא, אדם. בוא ניקח פלייט. אדם, ניקח פלייט. אני רץ. לכו תמצאו, כולנו נמצא עכברים. בוא למעלה. בלד, שוח, הוא לא, הכל טוב, היא לא עושה כלום. אל תסתכל עליה גם. אל תסתכלו עליה פשוט. יאללה, מחפשים. זה אני רוצה. טוב, אתה לא תגנוב את זה ממני. מה שאומר? יש. נחוי, אחי. אדם, בוא למעלה. בימין יש לי. יש לך פה עוד? נו. כן. למה לכם? מחפשים. חפש, ניגה. יש לך פה עוד אוכל. יש לי אוכל. זה לא בוקר. טוב, דודי, בוא נרד למטה, דודי. לא, אונסים אותי, אדם. אין פה שום דבר, בוא נעוף. אנחנו צריכים להיכנס. מה? אתה מנסה לעצור אותה. עזרה אפילו. Охуеть! Заткнись нахуй! Похуй! Поцелуй мою жопу! Thank you. בלעד! שומעים? מצאתי עוד עכבר, צריך עוד שתיים. עוד שתיים. איפה שהיית בטח יש עכברים, למה אתה צריך להיות?
למטה גם צריך להיות. אני מדקיט. Ёб твою мать, красотища какая! מה שמעתי, אחי? אחי, אתה שמעת את זה? אתה שמעת את זה? כן, כן. יד ודה הכל אלוהי, אחי. Красотища какая, бля. זוז, דודי! זוז אחורה, זוז! תעשה. אבל אני אחפש אותו. אני מרים אותו, אני מרים אותו. אני בא לעזור לך, בסך דברים. Бля, я же говорю, шлюха, я тебя выебу, сука, бля, ты где находишься, черт, бля? מה אני שומע? Бля, я же говорю, шлюха, подожди, я тебя застрелю, сука, подожди. Я сейчас по фейсерам узнаю, где ты находишься. SCP засать! מה אני שומע? Вам всем пиздец! Ваше МТФ было уничтожено! מה אני שומע, ינאי? כמה יש פה בבני זונות הקטנים האלו? זה יבא לי, 1, 2, 3, 4, 5, 6, פשטי. Сука, блядь, нахуй! Блядь, нахуй, сука, блядь! למה עכשיו בזמן שאני פה למטה, יא בת זונה? למה כולנו פה? למה כולם רצים למטה, אחי? מה ההיגיון בזה? כנס! כנס! לא יודע, אנחנו תקועים. ביי לירון. Намаз и пидорас, блядь. למה היא דווקא באה לפה, אחי? Съебался, пидор, блядь, как и остальные пидорасы, нахуй. איך היא תפסה אותי? אני סגרתי את הדלת המזדיינת הזאת. מישהו מדקיט? אין לי מדקיט. אני אבוא אליך. עוד אחד. אחי, צריך מדקיט. תשמע, מדקיט לא כזה דחוף, כי היא לא עצמנית כל חצי שנייה. אז זה מה שטוב. כאילו, לירון יכול לבוא לפה. אדם, לך תמצא אותה עכבר האחרון. איפה הוא נמצא אבל? לך עוד אחד. אדם, ראית שם? ראית פה בצד? לא ראיתי. היא עולה למעלה, גיד. הנה האחרון, אדם, הנה האחרון. האחרון פה. אדם פה אחורה, אדם פה. תעזור לי. ברח. בלץ, האחרון פה גם. היא מהירה מדי, אחי. Киевку штурмовал, и поэтому мне не стыдно сказать, что это был я. Если хочешь меня найти, давай встретимся на нейтрале. خلاص אחי, خلاص. יש פה על ידי מדקיט!
אדם, תתחיל לרדת למטה. למה אתה עומד? שתהיה לחפש את העכבר הזה ש... Иванал ду-ду-ду-ду-ду. Отсосал ду-ду-ду-ду-ду. Отъебал ду-ду-ду-ду-ду. Иванал ду-ду-ду-ду-ду. Накончал. מדקיט יש למעלה, יש שם שתיים למעלה מדקיטים. העכבר האחרון למעלה, זהו, סיימו את זה כבר. בסדר, תחזיק אותו, תחזיק אותו. מה תחזיק אותו? אני יורד למטה נכון. גיל הולך אליך. היא מאחוריך, גיל, היא מאחוריך. בסדר, גיל! גיל, היא פאקינג מהירה, גיל. היא ממש מהירה. אתם צריכים לקחת את העכבר. יש פה... אני לוקח אותו עכשיו. יאללה, יאללה, סיימנו, רק תיקח. אין. תרימו את אדם, שמישהו ירים את אדם. אין, הם הולכים עכברים. אתם לא תרימו אותי או משהו כזה? עכבר פה. נקווה שאני צריך לעשות. בוא אדם. כן, אבל אני חושב גם אותו. שרפו את כל העכברים, עכשיו, את האחרון גם. תיקחו את האחרון, שרפו הכל. שריפו, יש לי את האחרון. דמיוט אבל, גיל. מהר. אל תשכחו לקחת את האחרון אבל. האחרון הכי חשוב. תשים פיוז. שם פיוז. אם משהו ייבא אליכם יד בני. מהר, עושים איזה ספיד. אחרון אדם. עושים את האחרון. שים פיוז! אני שם. ספיד! Holy shit. אני רואה אותי. אני מסתכל איך היא נראית. לירון, תסתכל אחורה. אדם, תראה שומעים? מצלמה, אדם. זהו, הקודם זה... הראשון זה היה טופ 5. שומעים? הקודם היה טופ 4 בבוסים, הראשון היה טופ 5, והזה שאנחנו עכשיו עושים זה טופ 1. וואלה דודי איזה גיל, תפסו אותך 4 פעמים. אני דקה חוזר, איך להשכין. ידבז. תעשו את זה רק פעם אחת, יא גיי. אדם, אתה גיי. זוס היה זה, גרס.
עזר לך, איזה טראנס, אחי. Вот этот долбоёб, вот этот, который сейчас здесь, да? Вы увидите, он пидор, конченый. Еби меня. Вот этот, видите? Вот этот пидор, он конченый, ёбаный. שומעים? בלק, נעשות די. משחק אחד, כנראה 95% שלא נצליח, 95% שלא נצליח, אז נלך לדד ביי. נעשה משחק אחד, עם מורד. אבל אנחנו כנראה לא נצליח את זה גם ככה. היה אני צריך צריך לעשות לשים פרק. זה. טוב, אני אעשה מת, נראה לי, פרסט רספונדר, לא? Movement speed. אסור רדי ניגז. קרולר, יאללה, פוחוי. Not much of a talker, אחי. וואלה בהצלחה, אחי, זה הבוס הכי קשה במשחק. בלייט, מה משהו לקחת? כזה איזה חדש, פרק? אחי. איזה פרק לקחת? הלו? במבה, לא יודע, אחי. צריך לקחת משהו כחול. אני פורקים. כאילו, אני יכול, אבל אני רוצה לשמור. ייקח נראה לי לונג סייט את זה, אחי. לונג סייט? מה זה לונג סייט? סנסה לי... גיל. אדם, תקנה גם אתה, יש לך. אתה יכול כן, תקנו, לירון. All item על תקנו, height, יש לכם. at greatest distance? מה זה אומר? טוב. אתה יודע מה? אני אקנה את ה... נו, Allocation. Movement speed increased by 40% for 20 seconds Acceleration. after being revived. יש לו הרבה צ'אנס, נגד. זה אחלה, אבל בולבולוריישן. הספיד ייגמר. זה מה שעומד לעשות. דודי, shut your bitch ass up. What the fuck? Kinugawa, Japan. Using rituals Janiga? remembered from her time with satanic Nigga, shut cult your of the bitches so you look Watchers, like my fucking ass, Zara nigga. Yamashita has been attempting to summon the Ama goat badaga? demon Azazel, המבטוקה. ימשיטה, שיט. hidden away in Yamaniga. caves beneath a family-owned inn. Zara discovered giant nesting spiders to offer up as foul blood sacrifices. ספיידר זה ידבר. But the ritual זה הולך has להיות gone מגעיל wrong. ומפחיד And באותו. now Azazel אל has תגיד שאנחנו possessed עכשיו Zara's נצטרך, body and להרוג mind ספיידר. in the cruelest of ways. זה מה שזה אומר. As a former cult אחי, זה leader הולך להיות and כל one of כך Zara's מגעיל, אחי. loyal friends, you have finally located the inn after months of silence. You dread what awaits you כן, within. נשבע זה נהיה יותר ויותר מגעיל, אחי, עם הזמן. זה יותר מפחיד עכשיו, כאילו. יותר קשה, יותר מפחיד ויותר מגעיל, אחי. תשים מיוט, נגע. יאי בל. המבטוקה. איך וואי, נכנסים, זה הולך נגע, להיות מה, crazy, צריך להיכנס אחי, ל- זה הולך להיות סרטן. סוכה, בלять. אהה, מה? נייס. what the fuck? זה חלום פתוח, מה אתם מצפים? טאק. יש פה הנה, מה זה? מה זה, מה? בקבוק מים. Everything is ready. I have set up the last shrine. Mom and Dad tried to reinforce, so I had to stop them. I can't let anything come between me and Hazelia now. As almost תיקח את זה, here, I can לירון, feed תיקח him. את זה. The others may have failed, but this time I made the ritual. Sensation. יש פה הרבה From the קראולינג, old אחי. takes myself there, ואני לא אוהב את זה. accurate. Besides, I גיל, know I have קח את המד the קיצור. strength to control him. אני... I'm not the תיקחו את זה, weakness to תיקחו את control. האקונומיקה. קחו את האקונומיקה. קחו את מה האקונומיקה. הקטע? זה בלט. אקונומיקה. אתה לקחת את האקונומיקה, דיבר. טאק, everything is ready. I have set up. אני כבר אני רגע קראתי. Mom and Dad. אדם יקרא את זה. קריא את זה. God, this nigga was not listening, אחי. אין. כמו זה שם קלירדיש? ג'פן הורור. I swear to you. אוי בלאד.
מה זה? סנוקר יד בה. פינג פונג. סנוקר, אחי. בליאת, אנחנו איבדתי אתכם לרגע. איפה זה הזה סגור, שלנו, זה אחי? סגור, זה סגור. זה סגור. אחי, איפה גיל? מה צריך לתפוס פה? לא הבנתי. אנחנו עדיין לא יודעים. הכבישים נראה לכם? ביצים, כי... איפה אתם? אני מפחד. מה אני שומע? אני מפחד ידו. בואו אנחנו הולך להשלין בטריסטיקי. הופה! מערה! עוד דף. פה מלא בני. מי פה רץ, ניגז? אני. איפה אתם? אנחנו למעלה, אנחנו... אחי, איפה דודי? איפה דודי? דודי הלך נראה לי למנהרה שמה. איפה אתם? עליתם למעלה? עלינו למעלה. אחי, יש פה מלא מתקיפים. זה טוב, וגם לא יש טוב. פה ים מתקיפים. אחי, יש פה חור ענקי. אחי, יש שם חור ענקי. כן, הנה כזה. וואלה, יש פה חור בגודל החור תחת שלך. מה זה עוזר לי בוטר? יש קייב, שומעים, יש קייב מחוץ למקום הזה. קייב. בואו. אני הלכתי מפה איפשהו. הנה, מה זה? אי אפשר להסתכל על זה. what the fuck, אפשר אפשר להתחבר. להתחבות, אחי. אני רואה. וואו! אוקיי, זה עכשיו משהו. לא, תשמע, זה קרייזי אבל. מה קרה? אפשר להתחבא, לירון. מה? איפה? שמה אפשר להתחבות. פה. תשמע, אבל זה לא... יש פה עוד תחרת אלכוהול הזה, לא יודע מה זה. הייתי פה כבר. פה לא הייתי. לא שום דבר מעניין. הנה, בואו. איפה כולם? אני לא יודע. חכה, הלו. חכה להם, אחי. אני פה דבר! הנה, חכה יש פה להם. קייב. בואו. בצד ימין יש מחכים קייב. רק לכולכם, בואו. איפה לירון? מה זה? רגע, איפה לירון? The ritual is complete. I feel from form shifting an incredible pain. This is not how it's ברא, supposed אני to be. הקראתי את זה, אחי, אף אחד לא שמע. היית פה? אנחנו לא היינו איתך. הייתי פה, הקראתי את the זה. sound of his laughter. I'm in my mind, slow and hollow. It never stops. קיצור, It's נשאר always רק just ללכת out of reach, לשם, like moving דדי. echo. הבנתי. וואלה, אחי. צריך לשים את האקונומיקה Eggs must be אין placed לך, on the אחי, shrine with a זה matchmaking מגעיל, אחי. symbol. matching symbol. מה? מה? יש עוד אחד, ראיתי עוד אחד כזה. אנחנו צריכים לשים את הביצים בליה. שמה כאילו? אחי, זה כל... שומעים? הפעם זה לא כל אחד במקום אחד, זה כל אחד במקום אחר. מה? די. אז רק שנייה, בוא בואו נמצא את כולם. כל... בואו. שנייה, בוא נמצא את כל הריצ'ור. אחי, כאילו לא משנה רגע, מה, אחי. יש בוא זה- נמצא את שם- כל יש הדברים שם האלו איזשהו קודם בריכה כל. אנחנו לא שצריך סתם ככה לשים- הולכים לקפוץ על זה. בוא נמצא את אני כל זוכר הדברים. שזה למעלה איפשהו. אדם, אתה שומע? יש שם בריכה, צריך לשים את האקונומיקה הזאת, שם. מה זה? מה אתה אתה יודע? מחזיק? ידבם, מה איך אתה זה? יודע? כי היה שם סימן כמו דלק. לא, אתה שם. מחזיק בוא, בוא, אקונומיקה, בוא, נכון. טוב, בוא נמצא קודם כל את אז הדברים תשים האלו אותה. ואחר כך נעשה. שים את האקונומיקה. לא, נראה לי אתה צריך מחזיק לשים את אקונומיקה, האקונומיקה אחי? עם משהו. אדם. אתה בטוח? איפה אתה רואה את זה? הנה, בוא נבדוק. אני שם. אבל מה זה עוזר לנו? אבל זה למען- זה נראה לי עוצר את המבסס לבוא לפה? אני לא יודע. לא יודע, שמתי. הנה, המים לבנים, מיד בא. יכול להיות מישהו משהו במים? לא יודע, תנסה. אל תבדוק, תשים, שים אל את- תשים, אדם, אל תשים. אל נראה תשים, לי- בואו, בואו. נראה לי עזבו זה את מה עזבו את שיגרום... זה, אחרי זה נדע מה זה עושה. אל תעשו סתם דברים, יכול להיות שזה מה מבזבז סתם עושים? מה ריסורס. עושים? מה אתם רוצים לעשות? ממשיכים לא, בסיפור לא. בינתיים. בינתיים אבל ממשיכים. בוא אני נמצא אומר, את בואו הדברים נחפש האלה. אתה לא יודע מה שהיה כלום לנו. עדיין. אתה בוא עדיין לא ננסה יודע את כלום. הדברים הדברים האלו גיל, קודם כל. גיל, תחזור. אה, תחזרו רגע. לירון, בוא. אחי, תחזיר. עזוב את זה. אני סתם לא- בזבוז של עדיף- זמן, אני אומר לך עדיף שזה שלא סתם הולך בזבוז. עדיף למצוא, מה בזבוז? לא, למצוא. אחי, אני אומר לך, זה בזבוז. אני זוכר איפה זה, זה בלמעלה שם, אחי. זה לא רק שתיים, זה אולי יותר. ברור שזה לא רק שתיים, אחי, אבל אין לי מה לעשות. לא, זה אוי. סיפורים. יש פה אקו, ידוע. וואו, אחי, יש פה אקו. מה אני הלו? שומע? דדי? The fuck מה is זה? on מה אני רואה, אחי? יופה!
זאתי? היא לוקחת את השלישית. מה זה? נראה לי זאתי. ברה. אתה הורדת את האיטקיט הזה? שומעים, ככל שהיא נהיית יותר חזקה נראה לי נהיה לרגליים של עכביש. זה... שומע. שומעים מה שאני מחזיק זה אג, זה ביצה. אוי בלעד. איך הגעת? רגע, שים את זה, היא הקיאה את זה. לשים את זה בבריכה. לא, אתה צריך לשים את זה בשריין אם אני לא טועה. בוא נעלה. בדוק? בוא ננסה, שמע. די בטוח, שמע, אני לא יודע. יעני, אתה, כאילו, הביצה שם היא כאילו... מה אני רואה? פשול נחוי! גילזר. מה? אני לא ראיתי אותו אפילו. גם לא ראיתי כאילו, אותו. דו, אחי, אני הביצה קיבלתי כאילו עכשיו פויזן, ירוקה, קיבלתי נכון? פויזן. היא עכשיו כאילו בכיס שלה? אני אז קיבלתי פויזן, אחי. לנקות את זה זה, לא פה. לנקות כן, את זה. צודק. קיבלתי לשנייה פויזן, שומעים? קיבלתי... היא שמה נמצאת. שים רגע את זה. היא נמצאת שמה, היא רגע, נמצאת לא שמה, זאת. היא נמצאת שמה, היא נמצאת במערה, היא נמצאת במערה. אני שם את זה. נו, שים, ומה שים, זה שים. עושה? זה כאילו אני זה מחזיק ינקה. אתה מנקה. יופי. אבל עכשיו זה עוד... ועכשיו הבנתי. נכון. עכשיו אתה שם את זה בשריין. עכשיו זה נהיה לי גם זה. יש פה מפתח, יא עיוורים! Nice. רואה, זה גם קריז עם כל אחד במקום אחר. שמע, אם כל אחד זה למקום אחר, אחי. הבנתי נראה לי, זה לפי הלוגו של הביצה. עכשיו יש לי איזה חרב. לוגו? עכשיו יש לי חרב. כן, אחי, זה כל אחד למקום אחר. זה כל אחד, כל שריין, אחי, זה... הנה, הנה, חרב, זה, חרב. זה. וואי, אחי, כן, זה זה קשה, זה, אחי. זה הולך להיות קשה, אחי. זה הולך מה להיות- אני שומע? זה הולך להיות ממש קשה. מה אני בלט רואה? אז תשים. הוא אני מתפלל, אחי. תשמע, אחי, זה הולך להיות... למה הסינים כאן בלעד 10, סופר. אין סיכוי, אחי. אם... בואו לצד, בואו לצד. בלעד! נכון, יכול להיות. בלעד, יש גם פה... לא, אין. הנה. היא פה, היא זוחלת, כן. what the fuck? עכביש, אחי. הבנתי, כשהיא מתעצבנת, בוא'נה, היא גם מהירה מצד פעם. שמאל, צד ימין, ממש קרוב אליך. למה היא כזאת מהירה? היא מהירה גם במצב אחד, אחי. מה זה דון? אוקיי, וחונדה. העניין שלה טובות! תרוצו! עצרו אותה! נייס. זה נראה לך יספיק? כן. לא! אחי, היא ממש מהירה. מה זה כן, היום? זהו, היא ברחה. זהו, אבל היא באה לצאת עליי. אני חשבתי שאני זה שיט, שיהיה. אחי. אחי, היא הייתה ממש... אני בקושי הצלחתי לברוח ממנה. אני שם, נייס. תשים, אני לא, אשים פה. אני שם את המדקיט פה שיהיה... יש פה שתיים, אחי, היא יש פה שתי הייתה בריכות, ממש אחי. מהירה. היא הייתה כאילו... היא ממש כמו הראשונה על אחי. 9. היא רק ראשונה, אחי, זה רק ראשון. היא כזאת מה, מהירה. אני לא רוצה לדעת מה יקרה כשזה יהיה 9. וזה עכביש הזינה. אני שומע... מה? הוא הביא לי ביצה! מה? מה? העכביש נתן לי מה ביצה! הביצה? מה רשום על הביצה? אני לא יודע, אני צריך לנקות את זה. הנה, בוא. רגע. כן, קודם שומעים? צריך לעשות עדיף רביל. מאשר שנעשה את זה, רביל. בוא נמצא אקונומי. יש פה ליד. כן, אבל יש לי עין! יש... איפה הבייסמנט? גיל, עין, גיל, זה גיל, פה, זה גיל, פה גיל, נראה לי, גיל, זה פה, זה גיל, פה, גיל. זה יש את זה למעלה בקומות, אבל צריך כאילו לפתוח... רגע, אדם, אל תשים אבל, אל תשים. היא תתחזק, אחי, אל תשים. לא, זה לא זה! לא, מה זה לא אני זה, רואה? זה שור. מה אני רואה? אולי עם המפתח שלה... הנה, יש פה עוד משהו. הנה, יש פה... יש עוד, אחי. כי יש זה לי גם לא זה. יש לי קירום 7, קירום What's 7. happening? יש פה עוד זה אלכוהול, צלב אקונומיקה הפוך. פה, אקונומיקה פה. פה צלב הפוך. לקחתי אקונומי. יש שם עוד אקונומיקה. אדם, יש צלב הפוך. קרום כי יש 2. קח את זה, אדם. הנה, פה. מפתח. הנה, מפתח. יש לוגו אוקיי, לצלב ארבע. הפוך, הוא אמר. חברים. מה נשמע? זה אני? כן, אני בגלל שומע, שאני כן, אתה מצאתי אומר. מפתח. אחוי אל תיגעו, אחי, אל תיגעו. שומעים?
אני עכשיו בוא קראתי נחזור. את החוניה הזאת. רומקי 4. נראה לי הילדים שלה, בלייט. What's happening? Why is he painted לא, לא שוי. מעניין, אחי. punished me with the זה death היל- way? זה הילדים My שלה. vision is a kaleidoscope of lights. This evening, it felt genuine pain deep inside me, and from my throat came an egg. It's hatching in front of my eyes. זה הילדים So שלה. many legs, so many eyes. I זאתי, think it's my baby. They're כן, my כן. babies. Oh God, Mom, Dad, forgive me. מה? זה את אשמה בזה, you stupid bitch. זה זיין אותך הילדים חכביש, אחי. שלה. זיין אותך חכביש. מצאתי עוד אחד מצאתי עוד אחד. מה רשום לך עליו? לא רשום. יש לי ביצה. צריך לעשות רביל, צריך כאילו, לעשות... יש לי ביצה עם עין. יש לי עין. אדם, לא עשית? יש לי עין. עין? כן. אל תגיד שיש עוד... גיל, יש לי יש, אקונומי. יש עוד. זה כל יש הפואנטה. פה. יש עוד. אני עושה את זה, אני עושה את זה. צריך ללכת למנהרה, בדוק בתוך המנהרה יש. לא יודע. יש בדוק, במנהרה נראה לי, בדוק. כן. בדוק יש במנהרה. אש. נראה לי העין זה במנהרה. מראה לי אש, לוגו של אש. אש? מה? מה בוא נלך אני למנהרה. אז שואל? יש יותר למנהרה. אחי, יש יותר מ4. יש לי תחושה יש שיש דוד, יש 10. עשר. יש לא 10. הבנת? יש 10. פשוט נחוי, אנחנו הולכים להיתקע פה שנים בלעד. אחי, זה יש קיצור, אחי. אוי, מה איזה אנחנו... איזה איפה. עוד ביצה. יש לי ביצה. טוב, הלכתי לנקות. מה, הוא מצא עוד אחד? תקשיב יצא. בנחוי. בוא נחזור לפה. אני מת. אני מאחוריך, יא אוטיסט, איזה מת. אני כבר לא טוב, יודע. בואו נראה פה. תסתכלו שתיים, יסתכלו שמאלה, שתיים יסתכלו ימינה. אני מסתכל ישר. אני מסתכל אני ימינה. מסתכל ימינה. אני מסתכל בהכל, יד ב... היא פה ימינה, ימינה, ימינה. ימין, כן. פלאסים. מה זה החוצה הזאת, אחי? למנהרה. לכו, מנהרה. רוצו, סוגה. נחוי, תפעילו מה את זה הרגל. המהירות הזאת, אחי? פלאסים מהירה מדי. נייס. מנהרה, אני הולך אחורה. תברחי נחוי. רגע, בוא נראה, היא חוזרת נראה לי. זהו? לא, היא לא, אחי. עזוב, קיי. וואי, אחי, היא יותר מהירה מאיתנו. בוא, שתבין, רק על אחד והיא יותר מהירה מאיתנו. מה זה הבולשיט הזה, אחי? זה לא פייר כבר, אחי. טוב, יש לי רום מה? 7 לא, רגע, עדיין. צריך לנקות. אני צריך. צריך גם לנקות לי. את הביצה. יש לי רום 4. אז בואו נלך למצוא קודם כל, חבר'ה, איך תנקו, אנחנו... תנקה, אתה תנקה. ניקיתי את זה. לא, ניקיתי, יש לי עין. לא ניקית. ניקיתי, יש לי עין מראה לי, אז טיביר. למה זה מראה על זה ירוק, לא חויניה? ניקיטה, כי זה חויטה, חויניה, אחי, בלבליטה. מה אני אגיד לך? בפאק. יש לי עדיין הנה, עוד... מה זה החרב הזה? זה חרב, זה דובי עשה את זה. זה כבר עשינו, זה... כן, זה... תקשיבו. תקשיבו, בלייק. תנחוס. בואו, יש בו 100. הנה, הייתי פה למעלה. נתיב ימין יד. יש פה יותר מדי נתיבים, יש סטורג' כמו בשיעורי נהיגה. רום 4, פה, גיל. הנה רום 5. שומעים? רום 5. גיל, פתח את זה. אנחנו למעלה. הנה, יש פה עוד אחד. פירמידה? מה אני שומע? מה זה, בלק, גיל? יש פה לקחתי ביצה. איך תנקה אותה? שומעים? לקחת לי את הביצה, אחי. אז בואו נרד למטה כולם. אקונומיקה. בואו, בלד. רום 5. הנה, פתחתי עוד אחד. מה אני רואה? שטן, אחי. רום 5, תפתח. אחי, מה הולך? איפה יש מפתח. פה מקום להתחפות? סטורג' רום. אדם. אחורה. הנה רום 7, אדם. יש פה עכביש. סטורג' רום. אדם. You need room 7. עיגול! אחי, מה אני רואה, בלט? אחי. פתח גם פה, אדם. פתח את זה. נייס. בלט, זה הכל. אחי, מה זה, אחי? כבר, אחי, רק באחד. הנה עוד זה. אחי, אין לי. וואלה. עכשיו תעשה אותם ליד הבריכות. אוי, בלט! ליד הבריכה. לא, זה לא חרב.
שומע, מצאתי שם... כן, הייתי פה. נגה, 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 נגה. יש... שומע אדם, עשית? מה עשיתי? יש פה כביש. מה יש לך? איזה יש לך? יש לי עין. עין? בלי, שומע, אתה זוכר איפה הצלב ההפוך? תעצרו אותו בלירון יש בבקשה. צלב הפוך. צלב הפוך? אתה זוכר איפה הצלב ההפוך? אני חושב שאני יודע איפה זה, בואי. מה זה דרקון? מה זה עיכוב יצא? נגר, נגר. זה איך קוראים לו? אדם. יש לי מישהו רום 2? קי רום 2. לא, אין לי קיז. מה בצוקה? שומעים שזה הג'אמפסקר הכי מפחיד שחוויתי בחיים שלי, אחי. ואני בתוך פאקינג מייז. אתה יודע מה היה רשום אחי, עכשיו? זה היה אתה הג'אמפסקר הכי יודע מפחיד מה היה שחוויתי. רשום עכשיו? אתה ראית מה היה רשום? כן. לא, אי אפשר להתחבות ממנה, אי אפשר להתחבות ממנה. כן, היא הולכת לבדוק, כאילו. מצאתי, מה יצאתי זה? מהמייז. אחי, מה זה? תרימו אותי, תרימו אותי. אחי, הייתי צריך לצאת מהמייז רק כדי שתרימו אותי. תרימו אותו, אני לא יכול. אחי, מצאתי פה איפשהו רום 2. Where is that nigga? תרים אותי כבר, יא אוטיסט אחד. תרימו אותו, מה אתה אבל מסתכל אין עליי לי כמו אוטיסט? יש בו מה, אתה אין? יש ברום 2 מדקיט. אין לך רום 2? איפה רום 2? קי, איפה רום וואי, 2? עזוב איפה את רום הרום 2? 2. הנה, יש לך למטה! יש מדקיט מה אני שומע? יש מדקיט למטה. איפה רום 2? היה פה על הקום. פה. הנה, תודה רבה, יש פה עין, אני יכול לשים את היא זה לקחה לי את הביצה, אחי. מה? אדם. מה? נם פיסדה. אי אפשר להתחבות ממנו. למה אני כזה מהיר, אחי? כי עשית את החרא הזה, לא? כי עשית רווייב רק. טוב, שמנו ביצים. זה כן, זה אחד, נכון? לא שתיים. יופי. צריך למצוא עיגול, צריך למצוא משולש, וצריך תפעיל למצוא... את הבריכה. הג'אמפסקר הכי מפחיד, כאילו. תיקחו את זה, תיקחו את האקונומיקה. תביא. אני מוכן. שמישהו ייקח את האקונומי. ניקחתי אותה. אין פה בייסמנט, אחי, כמו בקודמים. אין פה בייסמנט. בסדר, אבל המפה עצמה גדולה יחסית. איזה בייסמנט, אחי, איזה יש פה עוד בייסמנט. אקונומיקה. תיקח את עוד הכל. אקונומיקה. אני אשים את זה פה, אני אקח את העניין, אני אקח. יותר, אני לא יודע, אני פחדתי יותר מתי שהיא נכנסה לחור הזה לידי. אחי, זה היה את הג'אמפסקר הכי הביס, מפחיד. יש פה ששמעתי. מלא מדקיט, אחי, יש פה 3. 2. אני אשאיר גם לא פה את חשבתי שהיא האקונומיקה תהרוג ליד. אותי. אני אשאיר את האקונומיקה פה ליד. כן, תשים את הניקה. שמע, אני מקווה שאת הביצה אני הזאת לוקח ביצה, ששמתי אני לא לוקח לקחו. ביצה, אני עושה לה רביל. לוקח ביצה, אני עושה רביל. צריך
אנחנו למצוא שטייץ' ביצה. אחד, נכון? כן. יש פה את הביצה שלי, אחי. פיסטייץ, בלט. מה, אדם, נראה לי לקחו לך את הביצה. זה לא שלי, זה של לירון היה. הם לקחו לוקחים, לי את ה- כן, כן, הם לוקחים. אז בוא אני עכשיו אשים! אני אמרתי לך את זה כבר. בוא אני עכשיו אשים, איתי נכון, אני עכשיו שם את הביצה הזאתי. יא אוטיסטים. איפה הצלב? איפה הצלב? לבריכות? איפה הצלב? אבל מצאתי אני את די הפאקינג בטוח ביצה שיקחו הזאתי, את זה. איפה הצלב? הפוך. איפה זה היה הביצה? בוא. בלד, זמן אני פיסטו ככה. בוא נשים את כל הביצים בלי רביל בתוך הפול. כן, אבל לא כן, נראה לי כן, שזה כן, בלי יעבוד. רביל. אני חושב שהם לא ייקחו את זה. הם ייקחו בואו, את זה. בואו, כאילו, בואו לא נשים. תיקח. תשימו את זה שם, תשימו את זה שם. אני רוצה לשים את ככה או הביצה הזאת כבר, אחי. ככה או ככה אתה תצטרך לעשות בבריכה, לזה, אני בא, כי... אין כן, לי- בבריכה, לי שים נראה את לי זה. אין את הרביל. גם נראה לי ככה או ככה הם יקחו את זה כבר. המבט טוב כך. שתיים אנשים ימינה, כמו שתיים אומר. אנשים שמאלה, אני בימינה. אני מסתכל פה, אחי. מה זה? אני דד שמאלה ביי, גם. מה אני רואה? למה יכולה להסתכל? תסתכל שמאלה, דוד. תסתכל רק מימין, שמאלה. מימין. ברחו למערה, בלט. תשמע, תחשוב היינו ילדים בני 11, אחי. דוד, תחשוב היינו ילדים בני 11, היינו עוברים את זה? אז עוברים את זה, היינו טמטמים יד, היינו נכנסים בקיר פה. גיבור. עכביש. משהו. איפה! אני רץ ביי. נייס אדם. זהו, היא בורחת. לא, היא לא בורחת. פיסטייץ. היא כאילו תברח, אבל היא תנסה לדפוק. אני נראה לי מת. זה היא ברחה. טוב, מה, לשים את הביצה? גיל, מה אתה חושב? כי הם ליטרלי ייקחו את זה גם ככה. מה קרה? לא. הם ייקחו את זה. טוב, אז תשים. הם ייקחו את זה ליטרלי, אין שום סיבה. הם לא הם ייקחו. כן, הם לקחו את זה! הם הם לקחו את זה! ייקחו את זה בכל... שים כבר, שים, הכל טוב. הנון רביל אדם לא נראה לי שהם אין מה לעשות, אחי, אין מה לעשות. טוב, אנחנו בוא פה. נתפלל עכשיו איתי עוד פעם עצבני. אדם, אני חושב שאת הנון רבילד... אל תלכו למערה, המערה לא טובה, אחי, המערה היא פשוט לא טובה. מה עושים? אני מסתכל על המערה, תסתכלו מאחורה, תסתכלו לצדדים האחרים. תסתכלו רק על המערה. תסתכל ימינה. אני מסתכל שמאלה. תסתכלו לכיוון הבית, מישהו. לירון, לכיוון הבית. אנחנו עושים. אחי, כמו בודיגארדס, אחי. היא לא באה, אחי. היא תבוא. אתם מסתכלים על זה כאילו... נראה לי על עכשיו הרגע היא פתאום פשוט הוא- יצאה. נראה לי שומעים, פתאום נראה לי הוא עכשיו עושה היא איזה... פשוט יצאה, היא לא באמת... תבוא אלינו, היא פשוט יצאה היא מהפינה הזאת. תבוא, היא פשוט רחוקה. אתה בלט. היא רחוקה נראה לי פשוט. המפה ענקית. פתאום עכשיו עושה נוקאוט בלתי לכולם. היא באה לי, אין לי כוח. היא לא נראה לי באה, אני אומר לך. פתאום עכשיו עושה נוקאוט לכולם. שדפק, אני שומע אותה! פיסדה בלט. היא בתוך הבית, אני שומע אותה. היא בתוך הבית. היה שתי ביצים פה, נכון? לא, הם היה באחד. ביצה אחת. ביצה אחת. אז איפה השני? למה עשיתם לו ריביל? אני לא מבין. זה אדם עשה. לא, לירון עשה, מה זאת אומרת? לירון עשה ריבי. למה עשית, לירון? אני אוטיסט. ואז אני הביצה לא... לקחו. מה, שתחו בית זה מה שלקחו, יא אוטיסט, זה הייתי נון צריך לדעת רביל. מאיפה זה. לא, היה עוד הלך. אחד שעשיתי. לא, אני לא עשיתי, לא נגעתי פה. אז מי עשה? אני לא יודע. אף אחד, אחי. השתי הבריכות כאילו נשארו עדיין אותו דבר. ביצת אז אני לא מבין העין, איפה- אני איך הוא עשיתי נהיה ריביל. רביל. אני עשיתי ריביל לעין. אני לא יודע איפה זה נמצא, למה? שכחתי. כן, זה. היא פה, אני שומע אותה, היא עצבנית. סטופיד ניגר אדם. בית שעשה ניגר. שמעתי נחו. אני שומע לא יודע, אותה. שיש מה שמעתי, שעשה ניגה? מסטופיד סטיקי דאמאס גופי אחד. אני שומע. You old cunt Bitch אחד. ass, nigga, you look like my fucking ass, nigga. אחי, תנקה את You החור fucking תחת pork, שלך, יש לך nigga. 100%. פשלון נחו, פשלון נחו. איפה היא?
יצא? היא נכנסה, היא נכנסה. היא נרגיעה, היא אחי. מונחת בסוף. לא דחפו לי שתיים בתחת. הבדוקה... תשמע איזה כיף אחי, אבל שלא צריך לשים להם את החוייה הזאת ואפשר פשוט לקחת אותם. אני אומר לך, הנון רבילד היא לא לוקחת. אין לה מה לעשות איתם. כן, אבל אחר כך אתה תצטרך לעשות להם קלין אחד. אחי, מה זה החרא הזה? אני צריך למצוא זמן. ככה, אני צריך למצוא זמן עכשיו. Are you guys killing me? What's the time? suck on my dick time, אחי. מה זאת אומרת? אדם, תסתכל לי. אוי בלעד. אדם, תסתכל עליי. כאילו, תסתכל למצלמה. אני מתכוון כאילו, בדיסקורד. תסתכל רגע. לא, אני מסתכל בפאקינג דיסקורד, אני רואה. suck on my fucking dick, you stupid stinky gas. יאללה בואו כבר, בואו, לפני שיוטו תתעצבן לנו אחי. תחשוף לי פה מחזור עוד פעם אחי. הבדוקה... אני גומר. איפה חדר 2 בלג'נד? שכחתי. למעלה, לא? הנה, בן זונה! כוס! לבוא לקחת את הביצה! הנה, בוא לפה, תביא את הפאקינג ביצים שלי, יא בן זונה מטומטם. תביא, יש פה 2! מה? אני אז כן היה 2. מה אני שום? אני צריך לעשות את זה ריביל, אני צריך, הם ייקחו את זה נכון. הם לא אני לא יקחו עושה. את זה הם לוקחים, היה אחד פתוח, אחד פתוח היה? אחד סגור, אחד פתוח. בסדר? אז לעשות לזה? גיל. נראה לי שכן, כן, תעשה. אני גם אעשה? לא. תעשה. אתה לא. אתה איזה בוא נשאר פה. מצאתי עוד אחד. יש פה חור. לא, רדו למטה. רדו למטה. בוא. לירון, תחפש. אני יודע, לא מעניין אותי. אתה עוד תמות. אם היא תבוא אליך, לירון, אם היא תראה אותך לנו והיא תבוא אליך, פה. תשמע, יש סיכוי שיתפוס אותנו. לכו הכי אחורה. הכי אחורה. אני הכי אחורה. אנחנו צריכים לעוף. תברחו. להרוס את זה בחוץ! אתם גייז. מאחוריכם! היא שם מאחורי עכביש! היא שמה מאחורי עכביש! היא רוצה עדיין. אני מת. אדם, אני עוזר לך. זהו, היא צריכה להירגע, אין שום סיכוי. זהו. לא, היא בסדר, נכנסה. היא נרגיעה. אחי, היא שמה קורי עכביש אמרת? כן, זינה. איזה אוטיסט. איך נפלת לטריק הזה, ידבה, מתחת לשרבול, ידבה. איך נפלת לטריק מתחת לפאקינג שבור, הכי קל שיש. משכתי אותך פנימה, אחי. אחי, אני משכתי אותך פנימה פשוט. אחי, הוא לא אמר כן פעם אחת, הוא אמר פעמיים גם. הוא ממש רצה את הזין הזה. הוא בלע את כל הזין ידיים, עם כל הגרום. אחי, נפלת לטריק הכי קל, אחי. אחי, עם הביצים הוא בלע אותם. אוי, בלעד, רגע. תפסיק להירגע, ידבה. וואלה, בוא נצא, בוא תרנדר את הסרטון, אני חייב לראות את הסרטון הזה, זה אלוהי. אחי, הוא ליטרלי נפל לטריק הכי קל פשוט. הוא הלך, הוא פרש לדוקים. אחי, אני רואה... אוי! אדם קוק. זרקתם אותי ימות, יא בני זונה! אדם. זה אחד פתוח, שומעים? מה שיש לי ביד זה כבר היה פתוח. זה אש, צריך למצוא את האש. אני פותח. לא, לא, תעשה את זה ריבי. אל תעשה, למה? אל תעשה. רגע, צריך...
בא. היא באה, היא באה. אמרתי, מה, הם יבן זונה? צריך לרוץ, תרוץ. חבא, יא פשוט בטוקה. השלה נחוי מיד. חבא בטוקה. טיסה מה קורה גבי. ססר? מה קורה, כן, גבי? כן. כן, כן. מה זה המהירות הזאת, אחי? יא בני זונות, אתם הולכים בצד השני. אדם בוא. אני צריך לדיקוק. היא מאחורי לך. וואלה, אז תרגע עכשיו. תודה דמוי, הזדייני הביתה. אחי, אני הולך אחורה עוד. מה בטוקה? זהו, היא הלכה. эй, бля. Ёб твою. תשמע, אני אגיד את האמת, זה לא כזה קשה, אחי. אוי, בля. דבר ראשון לוקחים כשאתה מחרבן עליה, זה לא כזה קשה. אדם הרגת אותי סוג. אני גיי. טוב, זה נראה לי למעלה, נראה לי. איפה זה? סליחה, אדם, אבל גו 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 גו. רגע, שנייה. גו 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 בן גו. שרמוט. עוד אחד, אחי. הנה, הוא תופס ביצה, הוא לקח ביצה. הוא לקח לנו את הביצה. דוד, הוא לקח לנו את הביצה. הוא לקח, אחי, היה עליו, זה היה עליו. דוד, הם לוקחים גם את הביצים הרגילות. זה היה עליו. גו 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 גו. ידעתי. גו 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 גו. דוד, הם לוקחים גם את הביצים הרגילות. איזה זין? אז אנחנו פשוט צריך לעשות אמא שלהם, זהו, צריך לעשות רגל, אחי. אין שום סיכוי. אז אני עושה. אז אני עושה. אני שומע ש... איזה בן שרמוטה! הוא לקח את הביצה! עוד אחד ביצה. בוא, הוא לקח אותה הרגע! בן שרמוטה. כן, הם לוקחים. אני מנקה את הביצה, לבן. שים לי איקונומי, שים לי פעם. הנה, דוד, עכשיו הוא לקח את הביצה, אחי. עכשיו, זמן, היה אדם, קבלי שטר, זמן. הוא לקח את זה. כן, הבנתי. אני עושה לזה... וואלה. או, פיסדה, אחי. פיסדה. אני עושה לזה גם רביל. תשמע, היא נהיית עצבנית מאוד מהר. קיבלתי פירמידה. היא באה. פירמידה? קיבלתי... עזאזל. איך שמזמנים אותו. נו, איך קוראים לזה? זה פה, זה. לא, זה לא זה. איך שמסמנים. כן. פנטגון. כן, אני הולך פנטגון. לפויגיטל, נחוי. שמע, נראה לי, תרוג בסוף. בנט, נחוי. לאט תתחיל לרוג. איזדיאץ נחוי, בלעד. כן, מה שאמרת, לירון. פינטגרם, היא עדיין באה. כן. הבטוקה. נגמר לי. כן, נגמר לי עוד רגע. זהו. בורחים. תקשיבו, זהו. זהו. אנחנו צריכים לעשות את הביצים פה אומי גונח, בלה, אני גם יודע לגנוח. איפה הזמן? איפה הפירמידה, אחי? איפה הזמן? שמע, לפי דעתי סתם ביזזנו את הזמן, אחי. בגלל דודי האוטיסט הזה, אמר כל וזה פעם. זה פופו ידוע, אנחנו בדקנו את הדבר הזה. בדקנו את הנושא. אחי, הנה עוד אחד, עוד ביצה. אוי! שמע, אין מה לבדוק את זה, ביצה. אחי. אתה היית... ביצה. מה אתה אומר? ביצה, חברים. עיגול. איפה הזה של הזמן? יש פה פדגרמה. הנה, דוד. איפה יש? יש את האש? יש פה גולגולת. אני צריך זמן. אני צריך אש. הנה פירמידה, לא יודע. אני חושב שזה עכשיו. בלядь, יש פה חור ליד אדם. אני צריך אש. אדם. אוי, בלядь, חבוד פה, תחבוד. אני לא יודע מה קורה פה. קרובה. תעשו ריצ'רד. תיקחו בטרים. דוד, זהר. אני פה. ממש פה. אני פה, אני צמוד אליכם. בת זונה, איזה עצבני. זונה, אחי. תהיו מוכנים, היא תהיה ממש מהירה. על איזה ביצה אנחנו? 5. ביסטייץ. היינו ב2. כן. מה אני רואה, אחי? אל תבזבזו סתם, אל תבזבזו.
היא עשה לנו פייק. נראה לי חוסמת את המעברים. אני רואה אותה, היא באה. זה נייס. יאללה, תתחילו לרוץ. אין לאן. יש. יש. אדם גיל מת. לקחו את גיל. קח את הביצה, קח. קח את הביצה. צריך... יש ביצה, פה יש ביצה, אני לוקח. נראה לי אני לוקח. שומעים, אני איפה שהבריכות. אם משהו, המייז נהיה יותר ויותר קשה גם. כי בראשון היה לי קל, עכשיו זה היה הרבה יותר. כאילו... הרבה יותר שלבים. ניקוד הבריכות. אחי, יש פה יותר מדי כבישים. יש יותר מדי. לא, אין לי UAV. הנה, נגמר. תחכה. זה רוצה ריצ'ה. אני אחכה, אבל... יש פה עליי. אחי, יש פה יותר מדי כבישים. היא פה, הזונה פה. בריכו. רגע, אני חייב להיכנס לפה. צריך לעשות לה 4 פעמים לפחות. תרוץ. ג'י. הוא בלו, זה תקוע. וואלה, ג'י. פה. נייס, תרוץ. שכל אחד נעשה את זה, אחד, יש לנו ככה. כן. אני עשיתי. דורוי, תבוא היא מפה. ברחה, זהו. אני שתי פעמים עושה את זה. 3, לא? 3 פעמים. רביל. לא, 3, בראשון עשינו. אני צריך את הזה של את הזמן. אני צריך של האש, אחי. של הזמן איפשהו בצד ימין שם. יפה, אדם. אתה פשוט גאה. טוב, יש פה עוד אקונומיקה. צריך למצוא עוד 2 אקונומיקה. הנה! פה! נירון, זה פה, ליטרלי. יש לי, אדם, יש לי שור. אני לא גיבה פאק. אדם, יש אמר לי לי שור. ברנדן. שוקה. גיל, יש לי שור. טוב, אני עושה עליו. הוא עושה. הכי קל. תעשה עכשיו. תשמע, אנחנו נראה לי פה. נראה הוא מת. למה ברטוקה? לא, הוא לא מת. אני אם הוא היה מת, אז הנה הוא שם. היא עליו. חברים, יאללה, היא פה. איזה שוטה. תברקו, אני רציתי עליה, בי. מה את המהירות הזאת, אחי? עיניים אדומות! אחי, אתה ראית את המהירות שם? אדם. נייס, תרוץ. אני תקוע. הוא נשך אותי, שוקה הציפין הזה. גם אותי. אני מת. אני לא. כל המהירות הזאת, אחי. תרוץ. אחי, כמה. אני מת מהכבישים. הכביש ציין אותי, הקטן. בן שרמוטה, מודר. עוד פעם.
אני פה, אחי, יש יותר מדי הכבישים, אני מרים אותך, אני מרים אותך, תגנו עליי, תגנו עליי. אחי, פה! אחי, יש יותר מדי הכבישים. אל תבטבקו, לא כולם ביחד. כן, לא, מבט תוקן! היא באה. לא, אני תקוע. בעלה, פסדה. אחי, הקמי שם מסתער. גיל שם, אחי. גיל רוץ. דוד, אני זן את הזין, אתה תחת השעיר שלך, גיים מסריח. כן, אתה מוצץ, יודעים, אתה מוצץ, ססר. נעתי ססר. אני רואה שהוא 7 הכבישים הקטנים, מה אני פאקינג רואה? 7 קטנים הכבישים פשטי ונח, אנחנו מצליחים לך. גיל את הראש, יש פה יותר מדי הכבישים. אחי, 10 הכבישים במקום, ראיתי רק שנייה, מי אמר שזה לא עומד להיות קשה? או, גיל מרים דוד, שומע, הכבישים לא מעניינים, אתה לא צריך להרוג אותם, רק גונבים את הדברים. בוא למטה, בוא. יש פה 2 מטרים, מה זה עזור? למה שצריך את למטה? יכולת להישאר שם. אמרת, אני ירדתי למטה בשביל עצמי, אתה בלט לא יודע מה עשית. אוי, בלט. קיצור, יש 2 מדקטים למעלה באותו קומה. שמע, גיל, אני ניסיתי לעזור לך, אני לא יודע, אתה פיסט. כוונתי. למעלה, שם, בלט. מה אתה מסרבק? איפה זה שם? לקומה למעלה. קומה למעלה. הנה, אני עכשיו, יש פה כביש שלו. גיל, יש הכבישים עם האדום, הכבישים עם הלא אדום, או לא מכיר. קומה למעלה. הנה, פה, מעליי, הנה פה, מעליי, פה. אחי, הכבישים עם הלא אדום לא מתקיפים, אני אסביר לכם, הכבישים עם הלא אדום לוקחים את הביצים רק, הכבישים עם האדום הורגים אתכם. הנה, הכביש הזה נגיד הורג אותך, הכביש הלא אדום לא הורג אותך. אחי, אני לא יכול להרוג אותו, שיהרוג אותך. קיצר, הבנתם? מה? הכבישים עם האדום עליהם, הם הורגים, הכבישים לא הורגים. הכבישים רגילים בלי כלום לא עושים כלום, הם רק גונבים את הביצים.
הכבישים רגילים רק גונבים את הביצים, הם לא מתקיפים, הם לא כלום, רק גונבים. ויש עוד שתי הכבישים שכן תוקפים. קיצר, מה שחשוב פה זה UAV לייט, זה מאוד חשוב. אחי, אני ניסיתי לעזור לך, לא יודע למה, בלять, איך... אני עשיתי על ה-UAV לייט, גם הלכתי אחורה, אני לא יודע איך היא תפסה אותי. מה, נצא? שומעים? לא. יש בפרקים הכחולים Teamwork, שזה 3, UAV charge deployed 25% slower when within 5 meters of any live player. אתם יודעים גם מה לא טוב? שכולנו מבזבזים למה אתה לא שם עוד טכט אחד אביליטי? אדם, יש לך רק אביליטי אחד. מה? עושים אביליטי, סוכה. נראה לי שאין אותו. אל תקנה אדם, תשמור לטימורק הזה. איזה... מה, הוא קנה 2? הוא קנה 2 הוא קנה מאותו אחד, מאותו רול. הייתי נע. תעשו, כן, בלעת. וואלה, כן. ידע כאילו אתה מחכה לפרק של בובספוג. אתם מוכנים ילדים? כן, ניגר. מה אתם רוצים לעשות? סבתא שלך, קוסנה, בובספוג, ניגר. מה שלך, מוצאתי את הבית שלך. ואני אומר שאנחנו, זהו, כאילו, אנחנו לא נצליח לעבור את זה. וואו, אפטר שוק ממש טוב, אחי. UAV charge is not consumed for 3 seconds כמה after זה עולה? vanishing a minion. 5. או, בליה. אנדרטייל. מוני... גיל, תקרא את הקונסרבנציוניסט, בלעת. UAV charge generated 80% faster when flashlight וואלה ברום is מטוף. off. אחוי. לא, זה לא משהו, אחי. אחוי, למה? כי אתה צריך לכבות את הפלאשלייט. נו. הכי טוב, אחי, נראה לי זה fully charged. או האפטר שוק. טוב, מה עושים? גט ביי, לא? שמע, אני ידעתי כבר שאנחנו לא נעבור. לירון. יאללה, תרנדר את הסרטון. יאללה, תרנדר עכשיו. חכה, אני